אני בטוח שכל אחד מבין את גודל השעה גם. כל אחד מבין את גודל השעה. כולנו בתוך הדבר הזה כבר 14 יום. אבל יש פה עוד שלב. יש פה עוד שלב כל כך משמעותי שראינו, חברינו לנשק, השותפים על הקרקע שהתאמנו איתם כל כך הרבה, נכנסים למטה, והכוונה שלי שנהיה איתם בהכל. והמלחמה הזאת היא גם שונה, שבאמת אנחנו, אני לפחות, אני בטוח שכל מי שכאן, כל החיל, האמת שכל צהל פשוט כואבים ונלחמים. ככה אני חש, זו תחושה אותנטית, ולראות שאנחנו ממשיכים, והכיף בצד אגודל מממשים את, את המשימות שלנו. אני לא הייתי רוצה להתחלף עם שום אויב בלפגוש צקח או אוגדה של צבא הגנה לישראל. הם חזקים, תאמינו לי, עם הנחישות שאני גם רואה, אני יוצא בתחושה מאוד מאוד מחוזקת, ובצירוף של החיל יש פה מכונה שאין לי שום ספק שתעבוד. עד עכשיו פגענו בחמאס, אלפי גיחות מהאוויר, אלפי גיחות מהאוויר, אלפי פצצות שהגיעו בצורה מדויקת. חמאס לא מתחיל מאפס עכשיו את מה שהאוגדות פוגשות. עם זאת אנחנו מתייחסים במלוא כובד המשקל ומתייחסים כאילו הוא לא נפגע בכלל. אנחנו נבוא עם כל העוצמה פנימה ונפגע בו כאילו הוא ב-day one נלחם איתנו. ושוב, התפקיד זה לתת את אותה מטריה אווירית, הייתי אומר ממש לחבק את אחרון החיילים ולהגיד לו, תקשיב, אני איתך, לפניך, האויב שאתה תפגוש פגש אותנו לפני זה. ככה אני רוצה שכל אחד יראה את המשימה שעל כתפיו.